שלך יראו ככה במשך כל הקיץ, פשוט תמשיכי לצפות. אז נטורל פורמולה שלחו לי חבילה מוצרים של הסדרה החדשה שלהם, ויש כאן הכל, יש כאן שמפו, מרכך, מסכה, קרם שיער, שעכשיו אני אראה לכם בדיוק איך להשתמש בו. ופשוט תראו איזו אריזה מושלמת. ככה השיער שלי נראה הכי חפיפה, שהשתמשתי במרכך והשמפו של אותה סדרה. אתן קולטות שזה בלי כלום, כן? אני לוקחת מים ומתחילה קצת להרטיב אותו. ובזמן שאני מורחת את הקרם המושלם הזה על השיער, אני אספר לכם קצת על הסדרה החדשה. אז הסדרה פותחה בהתאם לשיטת CG שמיועדת לשיער מטולטל, שגורמת לשיער להיות רך עם ברק וטלטלים קופצניים כאלה בול כמו שאני אוהבת. ואפילו למי שיש לה פריז בשיער או שהוא קצת יבש, זה לגמרי יכול להתאים. ופתאום אני קולטת שכל היתרונות המושלמים האלה שיש למוצר כתובים מאחורה, הם נמצאים ממש על גבי האריזה. ואני אכתוב לכם אותם כאן על המסך. הסדרה לא נוסתה על בעלי חיים, שבעיניי זה הכי חשוב. ומי שמכירה אותי יודעת שאני אף פעם לא ממליצה על מוצרים שאני לא אוהבת או לא מאמינה בהם, ועל הסדרה הזאת אני לגמרי ממליצה. לא, כאילו, תראו את הטלטלים שלי, הם פשוט יפים ברמות, ויש להם ברק מטורף ורקות כזאת. וככה אני רוצה שהשיער שלי יריח כל הקיץ. ובאמת שהלוואי ואתן יכולות לגעת בו דרך המסך ולהריח אותו, להבין כמה הוא נעים ורך ופשוט מושלם. ואם יש לכם שאלות, אני לגמרי עונה, גם בפרטי וגם בתגובות. וגם בעמוד שלי יש המון מדריכי שיער, ככה שבעצם כל מה שאתן צריכות לעשות זה לקחת את הקרם המושלם הזה, להיכנס לאחד הסרטונים בעמוד שלי, וזהו, אתן מסודרות. לא, כאילו, תראו איזה יפים הטלטלים בשמש. דחוף להשיג את הסדרה החדשה של נטורל, זה הולך להציל אתכן לגמרי.